הסכמי שביתת הנשק שנחתמו בשנת 1949 בין ישראל לבין שכנותיה הערביות לא היו באים לעולם אלמלא העובדות שקדמו להם, ובמיוחד גילוי יכולתה של ישראל, שהייתה אז בת יומה, לעמוד על נפשה ולהדוף את הפולשים שזממו לכותפה באיבה. עם זאת, לא נועדו אותם הסכמים לחיסול שערי העבר בלבד. מגמת פניהם הייתה לעתיד. הם לא היו הסכמים צנועים ומצומצמים, אלא להפך, כפי שנאמר בחותרתו של כל אחד מהם, הסכמים כלליים. ההסכמים הסתרו על כל היחידות הלוחמות, על כל החזיתות וללא הגבלה כלשהי בזמן. בכך נבדלו מכמה הפסקות אש חלקיות שקדמו להם. יתר על כן, ההסכמים נעשו בין הצדדים עצמם, אך נערכו בחסותו, בהמרצתו ובהדרכתו של שושבין, הלא הוא ארגון האומות המאוחדות. הכל ציפו אז בבטחה שהשושבין לא יאחר לדרבן את הצדדים, להעמיק ולהרחיב את תוכן השלום שקם ביניהם, אף אם לא הזדרזו לעשות זאת הצדדים עצמם. כמו כן, ברור היה מלשון ההסכמים ומרוחם שאין הם בחינת חוזים בלבד או חילופי הבטחות לעתיד לבוא, אלא כי כבר משעת חתימתם נוצר באזור משטר, רג'ים חדש, הכולל גופי פיקוח ומסגרות לשיתוף פעולה. יתר על כן, לא רק נושאים צבאיים נדונו בהסכמים, אלא אף עניינים אחרים, כגון מעמדם של מקומות קדושים ומוסדות הומניטריים. ולבסוף, עצם המבנה של הסכמי שביתת הנשק היה חד סטרי. הם היו פתוחים בקצה המוליך לקראת שלום מתמיד, כך נאמר בכל אחד מהם בפירוש, והיו חסומים בפני אפשרות של התחדשות האיבה. אמנם מקובל היה כי עוד תארכנה בין הצדדים אמנות שלום יותר מפורטות, ואימן נורמליזציה מלאה ביחסים, ואולי אפילו שיתוף פעולה, אך מכל מקום תוקפם של ההסכמים והמשכם לא הוטלו בחתימתן של אמנות מעין אלו. מכל הבחינות שהוזכרו, נבדלו אפוא הסכמי שביתת הנשק מסידורי הפוגה הרעיים, הנקראים לפעמים אף הם בשם הסכמי שביתת נשק או הפסקת אש. לא ייפלא אפוא, כי כאשר נזדמן לבית המשפט העליון שלנו לדון בטיב היחסים שבין ישראל לבין הלבנון, פסק לאור מגילת האומות המאוחדות ולאור הסכם שביתת הנשק, כי לאמיתו של דבר שורר ביניהן מצב שלום. נוסיף בסוגריים כי הועילו לבנון נמנעה בעיקרו של דבר מתוקפנות כלפי ישראל ולא עמדה על הגרסה כי היא שרויה עמה במצב מלחמה, נראה לי לשער כי משטר שביתת הנשק מקובל עדיין אף כיום על שתי הצדדים. לא כך היה ביחסים שבין ישראל לבין שלוש שכנותיה האחרות. מצרים התעקשה מלכתחילה לתפוס בתעלת סואץ אוניות ישראליות ומטענים מיועדים לישראל, וכן גם להתנכל לחופש השייט במפרץ אילת. מעמדתה זאת לא שרה אף לאחר שמועצת הביטחון החליטה ב-1 בספטמבר 1951 שלא ייתכן דו-קיום בין משטר שביתת הנשק לבין הסגר ימי, וכי השניים אינם מתיישבים משום שהסכם שביתת הנשק סיים את המצב בו יכולה מצרים להזדקק לזכויות צד לוחם. החלטתה זאת של מועצת הביטחון נתקבלה על יסוד הסכם שביתת הנשק ומבלי לדון בשאלה, אשר נזקקתי לה בשיחתי בקול ישראל לפני ימים מספר, האם בכלל מותר לאחת מחברות האום לטעון כי היא שרויה במצב מלחמה כלפי חברה אחרת. מאז עוד הרחיקו המצרים לכת, והחלו לארגן, לאמן ולחמש כנופיות של חבלנים כנגד ישראל, ולבסוף אף לשלח אותן בפועל אל תוך שטחה של המדינה. עובר למערכת סיני, עלה אפוא בידה של מצרים להביא להתמוטטותו של משטר שביתת הנשק. לאחר מאורעות הימים האחרונים, שוב אין לראות את הסכמי שביתת הנשק, פרט כנראה להסכם הלבנוני, כעומדים בתוקפם. בנתון לחובות הנובעות ממגילת האומות המאוחדות עצמה, אין כיום בין ישראל לכל אחת משלוש שכנותיה הערביות, אלא מצב של הפסקת אש, סיספר. מצב זה אולי עולה במשמעותו על הפוגה סתם, טרוס, כי הוא משתרע על חזית שלמה ומשכו בלתי מוגדר. מאידך אין ספק כי הוא שונה בתכלית מהסכמי שביתת הנשק הכלליים שנחתמו ב-1949. אין הוא מקיף שום תוכן זולת תוכן צבאי, מובהק. לא הוקמו בין הצדדים מסגרות לשיתוף פעולה או אפילו לפיקוח על ביצועו.
הפעם לא הביאו הערבים כוונות מדיניות בדבר כינון שלום מתמיד באזור. למעשה, אפילו אותה מידה מוגבלת של הסדר הקיימת כיום לא מהסכם בין הצדדים היא נובעת, כי הרי לא נעשה בין הצדדים שום הסכם, אלא מכך שכל אחד מהם לעצמו קיבל עליו לציית להוראות מועצת הביטחון. שלא כי ב-1949, הפעם לא דיברו הצדדים זה אל זה. הגנרל עוד בול, המקיים פיקוח על מצב הפסקת האש, שוב אינו פועל, כלפני ימים אחדים, במסגרת התפקידים שהיו לו כראש המשקיפים מכוח הסכמי שביתת הנשק, אלא רק כנציגו האישי של המזכיר הכללי של ארגון האומות המאוחדות, הפוקח עין על הנעשה על מנת לדווח למועצת הביטחון. מזכיר האומות המאוחדות אינו יכול כמובן לפעול בכל מקום אישית ובגופו, והרי הוא פועל באמצעות הגנרל כנציגו האישי. כיום זה הכל.